שלום לצופים שלנו, היום נדבר על אנטי-אייג'ינג וגורמי תזונה חשובים לו. טיפים לשיפור איכות החיים, נדבר על צום לסירוגין, מזונות חשובים לאנטי-אייג'ינג, פעילות גופנית, היעילה כמובן לתהליך של אנטי-אייג'ינג, תוספי תזונה לאנטי-אייג'ינג, וכל זאת לאחר הפתיח הקצר. צום לסירוגין או צום של מספר ימים, אז למעשה כשאנו צמים לאחר שסיימנו את מלאי הגליקוגן, אותו חומר אנרגיה שעבור בשרירים ובכבד, אנו בעצם מפרקים שומן לאנרגיה ומפרקים תאים שמכילים חלבונים לשם יצירת אנרגיה. ויש לציין כי גופנו מפרק ראשית את התאים הפגומים אשר מתפקדים פחות טוב, כך למעשה אנו מסייעים לנקות את הגוף מתאים פגומים או אכילת מזונות חיים. אם כן, מה זה מזון חי? נשאלת השאלה. אז כשמו כן הוא, מזון שמצבו נשאר כפי שהוא היה בטבע, כפי שהוא גדל והתפתח, למשל פירות וירקות שלמים שהם חיים ולא משומרים, או למשל מבושלים, או שעברו תהליכי עיבוד. למעשה אכילת מזון חי מכיל את הריכוז הוויטמינים הכי גבוה שיש, הכי גבוה שאפשר, כלומר אותו תפוז שכתבנו מהעץ ואכלנו, קיבלנו ריכוז של ויטמינים ומינרלים בצורה הגבוהה ביותר, לרבות אנזימים. ריכוז האנזימים בפרי או בירק החי הוא הגבוה ביותר. אשר האנזימים בעצם חיוניים לניצול הפרי עצמו, ניצול הירק עצמו, הם מסייעים לעיכול שלו עצמו וכך מסייעים לעיכול תקין יותר. אוקיי, אז זה מאוד חשוב לדעת את הדברים האלה, ולכן המלצתי הכללית היא לקטוף את הפרי או את הירק ולאכול אותו בסמוך לקטיף, כלומר לא לחכות שיהיה הפרי כמו שקונים בסופרים שעובר הקפאה ודברים כאלה, זה פחות מומלץ. אז אם יש לכם חצר קטנה או את אותם עלי ננה שאתם קוטפים או את אותו חסה שאתם קוטפים או אותו עץ תפוזים שיש לכם בחצר ואתם יכולים לקטוף ישירות ולאכול בלי כל הריסוסים כמובן והכימיקלים שמשקיעים אותם, זה יותר מומלץ. כמו כן, פעילות גופנית מאוד חשובה, כמובן שיש להתאימה למטופל באופן אישי. אל לנו לשכוח כי ישנם אנשים שמוגבלים בתנועתם, אנשים מוגבלים כאלה ואחרים. למשל, אני ממליץ על פעילות גופנית אירובית יומיומית, כגון למשל במקום לעלות במעלית, לעלות ברגל, במקום לקחת הרכב לסופר שקרוב אלינו בשכונה, ללכת ברגל אליו, זאת פעילות שבעצם אפילו לא דורשת חדר כושר. אוקיי? אז לכן זה מאוד חשוב לעשות את הדברים האלה כמו שהם. תרגול נוסף, חשוב לבצע תרגולים אירובים ואנאירובים, כלומר אנאירובים זה תרגילי כוח, כגון אימון בחדר כושר, משקולות או עם קופסת שימורים נגד גרביטציה, והכי חשוב כמובן לגוון בסוגי המכשירים. למשל, אם אתם מתאמנים עובדים על שרירי החזה ואתם עושים לחיצת חזה אימות, אז אותו דבר אתם יכולים לעשות שכיבות צמיחה או שכיבות צמיחה עם TRX שעובד על שרירים סינרגיסטיים, ומאוד חשוב ככה שרירים מעצבים, ומאוד חשוב ככה לתת תמיד דגש ותמיד הגיוון כאן מאוד חשוב. אותו דבר כמובן לגבי כל שרירי הגוף. כמו כן אני ממליץ לעלות על מתח, זה אותו מוד של מתח שאתם יכולים לקנות אותו ב-70 שקלים ולהצמיד אותו לקורה למשקוף, להבריג אותו, לתפוס אותו, להימתח ובעצם להרגיש את המתיחה לאורך כל עמוד השדרה, כמובן לפרקים, לחוש את כל החוליות ככה נמתחות. זה אחד התרגילים המתיחות האהובים עליי, זה תרגיל מאוד טוב עם הגיל, עם הגרביטציה, אנחנו הולכים עם הגיל והולכים להיות יותר נמוכים בדרך כלל. אז כך בעצם אנחנו מותחים, אנחנו ככה עושים את התגובה ההפוכה ליום יום שלנו. כמו כן ישנם צמחי מרפא אדפטוגנים שיכולים לסייע לנו להתמודדות עם מצבי סטרס, מצבי לחץ שונים בצורה יעילה יותר, כמו כן לצמצם את הנזקים שנוצרים כתוצאה מרדיקלים חופשיים שהגורם להם הוא הסטרס המוגבר. לפעמים הגוף שלנו לא מבדיל בין סטרס חיובי לסטרס שלילי, ולכן הצמחים האלה כמו ג'ינסנג, כמו גינקו, כל מיני צמחים כאלה שמאוד מאוד יעילים, כמובן שצריך להתאים אותם לפרט. כלומר אם אותו בן אדם לוקח מדללי דם כמו קומדין וכולי, אז לא ניתן לו גינקו כי גם הוא יכול לדלל את הדם קצת יותר, ואז בעצם ליצור קרישיות מופחתת של הדם ודימום יתר וכולי. אז צריכים לתאם את אותה חליפה למטופל.
כמו כן ישנם תוספי תזונה לאנטי אייג'ינג, אחד התוספים החשובים, אני אציין אותם כאן ואני ארשום, רזוורטרון נקרא, אוקיי? אז נרשום כאן. תוספי תזונה לאנטי אייג'ינג, אז הרזוורטרון הוא למעשה פוליפנול, נוגד חמצון, בעל תכונות נוגדות דלקת ונוגדות סרטן, אפילו באדם, כן, במוכח, לא רק בבעלי חיים. והוא מקושר גם לאריכות ימים. הוא מצוי בעיקר בקליפות ענבים אדומים וביין אדום. אז בואו נרשום את זה. רזוורטרון. ענבים אדומים, בקליפות ענבים אדומים וביין אדום. כמו כן הפרדוקס הצרפתי, אותו פרדוקס הצרפתי שמוכר לנו, שמראה כי דיאטה עשירה בשומן רווי, בשר אדום ומאידך רמה נמוכה של מחלות לב וכלי דם, וכנראה שצריכת יין שמכיל, יין אדום שמכיל את הרזוורטרון, שכנראה שהוא קשור לכך. טיפ נוסף חשוב, אותו יין אדום שאני פחות אוהב לשתות, אז הרבה פעמים ישנם מחקרים שמראים שאפשר, יין הרי יורקים, שעושים טעימות יין יורקים אותו אחר כך, אפשר לקחת לגימה של יין, לשחק איתו הפה מתחת ללשון, יש כלי דם זהירים שמכניסים את הרזוורטרון ישירות למחזור הדם שלנו בצורה ממש תוך מספר דקות, וישנם מחקרים שמראים שאם עושים בדיקות לאחר מכן ממש רואים את העלייה של הרזוורטרון ממש תוך מספר דקות. אז זה גם כן טיפ חשוב נוסף, מי שלא אוהב ככה יותר מדי אלכוהול, אבל אפשר לשתות חצי כוס יין אדום בערב עם האוכל, זה ככה דבר מומלץ לאריכות ימים, או לאיכות חיים ולמניעת מחלות לב וכלי דם. כמו כן, דבר חשוב נוסף הוא חיזוק הקולגן, ואיך מקבלים קולגן? אז זה על ידי אכילת סחוסים, שנמצאים בקצות העצמות, למשל של עופות, אוקיי? אותם סבתות שבעבר היו נהוגות לאכול, סבתא שלי זוכה הייתה מלועסת את העצם ככה, והייתה משאירה כמו שכלבים אוכלים את זה, ואז משאירים את רק את החלק הבפנים, אוכלים את שני הקצוות שהעצם יהיה דרקה, יש שם מקום טוב, למקור טוב מאוד אפילו. אז כמו כן, הקולגן חיומי לחיזוק רקמות חיבור, לרבות עצמות, גידים, רצועות, סחוסים והאור. אוקיי, אז העצמות שלנו למנוע אוסטאופורוזיס, אז אנחנו לא רואים את ההליך האוסטאופורוטי, אנחנו יכולים לבדוק את זה על ידי דקסה, אבל מה שכן אנחנו יכולים לראות את מראה האור. כלומר, ככל שאנו תהליכי הזקנה הולכים ומוגברים, ככה קצב הזקנה הולך וגודל, וככה רואים יותר קמטים באור. ועל ידי חיזוק קולגן, קולגן אלסטין בעצם, אנחנו בעצם מצמצמים את תהליכים של תהליכי הקמטים בפנים, אוקיי? וכך בעצם אנחנו, זאת על ידי חיזוק רקמות החיגור. אז כמו שציינתי, קולגן, אוקיי? ואחד, קולגן. עצמות, בקצות העצמות כמו שציינתי. כמובן שישנם מוצרים שמכילים קולגן, הם לא תמיד נספגים כי לחלבון מסוים, אבל יש כאלה גם כן, גם תיאוריות לגבי זה. כמו כן, מה עוד חשוב לחיזוק הקולגן, מה עוד חשוב לנו כאן בנושא הזה? אז ויטמין C, ויטמין C חיוני ליצירת קולגן בגוף. כמו כן, גם ויטמין K2 חיוני לכך, לנקות את הסידן הזה מהרקמות ולהחדירו לעצם, יחד עם ויטמין D הוא עושה את זה. אז נרשום כאן, ויטמין C פלוס D פלוס K2. לא K1, ויטמין K2, הוא עושה את זה בצורה מאוד יעילה, ולכן גם יש גם דרך אגב תוספים. מה הכי הרבה ויטמין K2? זה בעיקר ירקות ירוקי עלים. כמובן שישנו הצורך להיזהר עם ויטמין K2 או סלטים ירוקים כאלה שמכילים הרבה עלים ירוקים ואנשים שלוקחים מדללי דם, אוקיי? כי הוא בעצם, הוויטמין K חיוני לפקטורי קרישה ואז כתוצאה מכך יכול ליצור קרישיות יתר ולהחריף כמובן מצבים אחרים, קרדיווסקולריים וכולי. אז צריך לתת, כמו שאמרתי, שוב פעם, החליפה מתואמת לפרט, לאדם, למטופל. כמו כן, ישנה חשיבות להיבטים של תמיכה מנטלית, גורם חשוב נוסף הוא כאנטי סטרס, בעצם הליכה יחפים במקום, למשל, בחול הים, אוקיי? במי הים אפילו, אני הייתי ממליץ
ככה הגוף שלנו, האור שלנו ברגליים שעובדים על דחפים, סופג חלק מהמינרלים עצמם שיש במי הים, לרבות המגנזיום, שיכול להיספג דרך האור לתאים. כמו כן התחברות לאותו שדה אלקטרומגנטי של כדור הארץ, שאנחנו עוברים יחפים על האדמה, אנחנו מרגישים את ההתחברות הזאת בכל הים למשל, ופשוט הממסר מקרינים את מצבי הגוף, בעצם את תהליכי הדלקת המפחיתים כמעט באופן מיידי. אז כפי שציינתי, התחברות לשדה האלקטרומגנטי של כדור הארץ, ככה אנחנו מסקרנים את הגוף ומצמצמים באופן מיידי כמעט תהליכים דלקתיים. כמובן שיש, כמובן ישנו לים או על הליכה ביחפים בים, אפקט אנטי-דיכאוני, אנטי-סטרס וכו'. כמו כן, אם אתם אהבתם את הקליפ הנ"ל, אתם מוזמנים לעשות לנו לייק, להירשם לערוץ כדי לקבל עדכונים נוספים, וכמובן לשתף אותו עם החברים שמעוניינים בכלל בתחום הזה.